שלום, אנחנו רוצים להציג היום טיפול בעזרת ערכה חדשה של חומרים לשחזורים ישירים, קומפוזיטים ומערכת קישור שמלווה את אותם קומפוזיטים. המקרה שילווה אותנו הוא מקרה רוטיני במרפאת השיניים, מטופלת, כאשר יש לה שתי שיניים שאמורות להיות מטופלות, שן מספר 47. באותה שן יש שחזור ותיק מהמלגם, השחזור סדוק ויש עששת משנית, ובשן 45 זו שן ששוחזרה בעבר על ידי שחזור קומפוזיט, ובצילומי הרנטגן איתרנו עששת משנית מתחת לשחזור הקומפוזיט, ואתם יכולים פה לראות את ההכנות שביצענו, את ההכנה בשן השביעית, סילקנו את השחזור, סילקנו את העששת. השלב הראשון, המאוד מאוד קריטי, לטפל באמייל בחומצה פוספורית 37%, חומצה חזקה, שה-pH שלה מתחת ל-1, ולהימנע באופן טוטלי מלצרוב את הדנטין באותה חומצה חזקה. הצריבה היא צריכה להיות צריבה לפרק זמן של כ-30 שניות, ולאחר הצריבה, מכיוון שזו חומצה חזקה, אנחנו חייבים לשטוף אותה היטב. עכשיו אנחנו עוברים לדנטין, ופה נכנס בעצם רכיב מיוחד שקיים רק בחומר הקישור של אינפיניקס. בתוך הבקבוקון של הבונדינג יש מולקולה מיוחדת שהיא נקראת קאזי. היא בעצם מולקולה שמכילה בתוכה חומר אנטי-בקטריאלי, זה אמינים רבעוניים. כל חיידק שמגיע לשם היא פשוט משמידה. אז אם נחזור לפרוסיג'ר, פריימר, עושים פעולה אקטיבית של 30 שניות סקראבינג. אתם בעצם משפלים את ה-MDP. בשלב הבא, אתם לוקחים את מזרק 3 פעולות, ואתם מפעילים זרם של אוויר חזק, לנדף את הקרייר, מה שהכניס את הבונדינג. עכשיו מגיע הבונדינג. טובלים את המיקרובראש ואתם מורחים בעדינות על כל שולי ההכנה, אמייל ודנטין את הבונדינג. ואחרי שמערכתם את הבונדינג, חוזרים על אותה פעולה, לוקחים את המזרק 3 פעולות, זרם של אוויר בלבד ומנדפים. ואז אנחנו לוקחים את מכשיר ההקשיה ואנחנו מפלמרים. כשאנחנו משתמשים באמלגם אין לוגיקה אסתטית, אבל על הדרך, האי-אסתטיות של המתכת יצרה לוגיקה חיידקית. החיידקים לא כל כך אוהבים להתגורר בסביבה של האמלגם. ולעומת זאת, החיידקים מאוד מאוד אוהבים להתגורר בסביבה של הקומפוזיט. יש להם בית חם שם בקומפוזיט. ובעצם הזרוע השנייה של אינפיניקס היא הזרוע של הקומפוזיט. וכאן אתם כבר מבינים את הלוגיקה. הלוגיקה שלקחו את אותם חלקים של הקאזי, ובתכלס כל הקומפוזיט הזה מלא בחלקיקים שקשורים בקשר כימי לסיליקה, וכל הזמן פעילים בעזרת המולקולות של הקאזי, האמינים הרבעוני, לסלק את החיידקים. המולקולות הללו הורגות את החיידקים. בסוף התהליך הזה אנחנו מוכנים להנחת הקומפוזיט. אני מוסר למטופל שחזור שפוטנציאל ההתמודדות שלו עם החיידקים הוא שונה לגמרי והוא לא קיים באף חומר אחר. וזה בעצם מה שהביא אותי לנטוש לחלוטין שימוש בחומרים קומפוזיטיים אחרים ולהשתמש רק באינפיניקס, כי אני יודע שפה אני פותר את אחת הבעיות הגדולות ביותר שהיו לי, זה הטיפול ברקמות השן שמכילות מסה גדולה של דנטין. השיטה שבה אני בונה קומפוזיט באזורים הפרוקסימליים היא שיטה שנקראת שיטה סירקומפציאלית. בעצם אנחנו מניחים קודם כל קומפוזיט באזור הפרוקסימלי, ולאחר מכן אנחנו בונים את הרצפה הג'ינג'יבלית ומתחילים לנוע באינקרמנטים לכיוון המשטח האוקלוזלי. ובאינפיניקס היכולת ליצור נקודת מגע בשיטה הזאת של קודם יצירת האזור הפרוקסימלי היא מעולה. לא צריך שום הכנה מיוחדת, פשוט לקחת את החומר ולהתחיל לעבוד איתו, כי הוא מבחינה מנואלית הוא זהה לחלוטין לכל קומפוזיט שאתם עבדתם, אתם לא צריכים כלים אחרים, פשוט להקפיד על ההנחיות ששמעתם ומסרנו לכם, ואני מאחל לכולם בהצלחה.